אהלן דוידי. צהריים טובים לכולם. דוידי בן ציון, לפני שאני אציג אותו כסגן ראש המועצה האזורית שומרון, יש לו הרבה מאוד כובעים, שנדבר על שניים מהם, אולי שלושה לפי הזמן, אבל אתה רב סרן במילואים. 7 באוקטובר. איפה אתה? ב7 באוקטובר אנחנו בכפר עזה, גדוד 71, הגדוד שאני חלק ממנו, של חטיבה 55, חטיבת צנחנים חוד החנית, משחררי ירושלים וצולחי הטלה, גדוד של מילואימניקים, כולם בבתים. 8 בבוקר המג"ד קרמי מתקשר ומקפיצים את כל הגדוד, מגיעים תוך שעות אחדות לבילו, משם לכפר עזה, ולשמחתי בערב אנחנו מצליחים לחלץ עשרות משפחות, וזה זכות גדולה ואושר גדול. אני מציע לכם, צופים יקרים ומי שנמצא כאן בקהל, הסרט 4 בתים וגעגוע, דוידי בן ציון שמה מספר את הסיפור של כפר עזה, ואתה הרבה מאוד ימי מילואים, גם השר ארבל הזכיר את זה, שאתה גם מתוך המילואים לא שוכח לעדכן את כולנו גם בפרשת השבוע. הקשר הזה עם כלל הציבור, תגיד מילה על זה שהיה פה הבוקר דיון על גיוס החרדים, והשר משה ארבל אמר דברים אחרים. אני חושב שבדרך לכאן ראיתי את הדברים שאמר השר פרוש. והאמת שאני רוצה את הבמה הזו לנצל כדי להשיב לשר פרוש. ולומר לו, השר פרוש אמר שיש אנשים במגזר החרדי, והוא ביניהם, שתומכים מאוד בהתיישבות, ולמה אתם עכשיו לא תומכים בנו בסוגיה שיושבת על הברית שלנו ועל הצוואר שלנו לציבור החרדי, שזה... אני רוצה שתדע, אני רוצה להגן עליו, כי בהיותו שר הבינוי והשיכון, הוא זה שפרץ את הגבעה המערבית בהר ברכה. גם בקריית ארבע, השר פרוש, ועוד אבא שלו, הרב מנחם פרוש, וגם בנו ישראל, כולם אנשים שעושים הרבה למען ההתיישבות. אבל אני רוצה לומר לכבוד השר פרוש, אין סחר סוסים בחיי אדם, ואין סחר מחר בהתיישבות אל מול גיוס, שבסופו של דבר אמור לתת לכולנו את הביטחון לחיות כאן במדינת ישראל, נקודה. אני רוצה לומר שבדרך לכאן פה, ממש ליד השולחן, ראיתי את הסטיקר הזה, אני לא יודע איזה מצלמה להראות, אבל יש פה את תמונתו של סגן עברי דיקשטיין, מהיישוב אלי. וסגן עברי דיקשטיין היה גם איש התיישבות. את רוצה להגיד משהו? גם איש תורה. הנכד שלה. הנכד שלה. היא האמא של צחי דיקשטיין. אז אני ראיתי את התמונה של הנכד שלך. משנה למנכ"ל משרד החוץ. ואני רוצה לומר לשר פרוש, תסתכל. זה היה כאן על השולחן, ממש מול עיניך כנראה. סגן עברי דיקשטיין היה גם איש תורה, גם איש צבא, וגם איש התיישבות. וזה הציפייה שלנו מכל האחים החרדים והעיקרים, תהיו בכל החזיתות. אנחנו צריכים אתכם לא רק בתורה, אלא גם בצו החיים הזה, שנועד לשמור על ביטחון מדינת ישראל. ואם לא יהיה צבא גדול, לא יהיו בתי מדרש. לא יהיה תורה, לא תהיה התיישבות. יש לנו הרבה מאוד אויבים. אנחנו בח'אן יונס, אני רוצה להוסיף נקודה, מצאנו בח'אן יונס, בביתו של מפקד פלוגת בני סווילה במזרח ח'אן יונס, מצאנו את הספר מיין קאמפ, מתורגם לערבית, הספר שכתב גדול המרצחים, גדול הצוררים, אדולף היטלר. וכשראינו את זה, יושבת כאן בקהל אילנית סוויסה מכפר עזה, כשהיינו בכפר עזה ראינו דברים מזעזעים, מראות הכי מחרידים שאפשר לדמיין, וכולנו מכירים את זה. אבל אחרי חודשיים כשהגענו לשם לח'אן יונס וראינו את הספר הזה, הבנו שהאויב הוא לא רק נאצי במעשים שלו, הוא נאצי בתודעה שלו. וכשיש נאצים על הגדרות בעזה ונאצים על הגדרות בלבנון, אי אפשר לומר הבית בוער ואנחנו ממשיכים כאשתקד. ולכן, כבוד השר פרוש, אילו היית כאן הייתי רוצה לומר לך את זה בפנים, אנחנו מאוד מעריכים את הסיוע להתיישבות, מאוד אוהבים אתכם, מחבקים, אנחנו מעריצים לומדי תורה, ואנחנו צריכים אתכם איתנו מתחת לאלונקה. טוב, אז אם בהתיישבות עסקינן, אתה גם חבר בקק"ל. נכון. וקק"ל כאן הם חלק מהכנס הזה. נכון, האמת שכן, הקרן הקיימת לישראל. אז מה התפקיד שלך שם, מה אתה עושה? אני חבר דירקטוריון בקרן הקיימת לישראל, מי שהכניס אותי לשם זה איש יקר מאוד, שאני מאוד מעריך, שיושב מול עיניי ברגע זה, ואני מעריץ אותו, שעשה דברים מדהימים למען מדינת ישראל, והיום הוא הולך לקבל כאן אות חיים על פועלו, אברהם דובדבני, שנמצא פה בשורה הראשונה, ומגיע לו לדעתי מחיאות כפיים על פועלו, למען מדינת ישראל והתיישבותה עשרות שנים. דובדבני מצדיע לך, וזה ארגון חשוב מאוד, שעושה הרבה מאוד פעולות למען העם, למען הארץ, בפריפריה, בנגב, בגליל. דוידי, אמא שלך, זיכרונה לברכה, שפרה, שהייתה חברה טובה ויקרה שלנו, נפטרה ממחלת הסרטן, ואתה
החלטת לקחת את זה למחוזות אחרים של תרומה לבנות שלא שפר עליהן גורלן. נכון, אנחנו לפני 9 שנים, אמא שלי נפטרה ממחלה קשה, ממחלת הסרטן, אחרי עשור של מלחמה במחלה. אמא הייתה אשת חסד גדולה מאוד בקריית ארבע, היא נפטרה בגיל 52. הייתה אישה מאוד מיוחדת, הייתה אלמנת צה"ל, ומתוך ההתמודדות, מתוך הקשיים, היא הרימה את עצמה ואת משפחתה. כשהיא נפטרה, הקמנו לזכרה את בית שפרה, בית מוגן לנערות בסיכוי. אנחנו קוראים להם בסיכוי כי הם הבנות הכי טובות שיש במדינת ישראל, הכי מופלאות, והקמנו אחרי זה בית נוסף, בית שני, בכרם רעים, ובימים אלה ממש אנחנו מקימים את הבית המוגן השלישי בקריית ארבע, קריית ארבע חברון. מאוד מאוד מרגש, מאוד מיוחד, זה הצלת חיים אמיתית. ואני אשתף אתכם זהו, אני רוצה באמת, יש לנו דקה, סיפור אחד קטן על הצלחה בבית שפרה. אני אשתף אתכם במשהו מרגש ביותר. קדימה. לפני 2-3 אני נמצא בארצות הברית בנסיעה אחרת, ואני מקבל הודעת וואטסאפ מאחת הבוגרות שלנו, בוגרת של בית שפרה, הנה אני אפילו נהיה אדום מרוב התרגשות, אביטל, והיא שולחת, אני יכול להשמיע? אני אשמיע את ההודעה? היא שולחת לי הודעה ואומרת לי, בוא נשמיע, אפשר. אם היא מרשה לך, תקשיבו, אנחנו קצת התוודענו לעבודה המיוחדת הזו של בית שפרה, באמת נערות בסיכוי שדוידי ואשתו, צריך להגיד גם את האמת, זה לא רק אתה. איילת. כן, הם עושים עבודת קודש בלהציל את הבנות הללו, אז נסיים בהקלטה. תשמעו איזו הודעה מרגשת, אני מקבל מבוגרת בית שפרה לפני שבועיים. אתה מחתן במקרה? פעם חיתנת? טוב, יש לי שאלה ממש מוזרה. אתה מחתן במקרה? פעם חיתנת? אתה יודע לחתן? אתה יכול לחתן? זאת אופציה מבחינתך לחתן? ובעוד חודש אני הולך לחתן בוגרת של בית שפרה, ואין דבר שיותר מרגש אותי מזה בעולם כולו. מגיע לך את כל מחיאות כפיים. דוידי בן ציון, סגן ראש המועצה האזורית שומרון, תודה רבה לך על השיחה. תודה רבה לכם, תודה, חורף טוב. אנחנו ממשיכים